ערב טוב לכולם. אנחנו לומדים דרך חיים של כבוד קדושת אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, שער התפילה, פרק ס"ג. וכידוע שהרבי אמר שמי שלומד אדמו"ר האמצעי הוא מתעשר. למה? כי הרבי אמר לא בתור סגולה, בתור עובדה. למה? כיוון שהרבי אמר ככה: איזה אדמו"ר אמר הכי הרבה חסידות? אדמו"ר אמצעי. ואיזה אדמו"ר הכי פחות לומדים? אדמו"ר אמצעי. לכן מי שלומד אדמו"ר אמצעי מתעשר. והשיעורים שלנו באדמו"ר אמצעי הם בימי מוצאי שבת, ראשון, שני, שלישי, 4 ימים בשבוע, וכשיש זמן מכניסים בתוך היום גם כן, אבל עכשיו זה קצת קשה, לפי מה שהשם יתברך נותן. טוב, אז קודם אנחנו קוראים את הפרק, פרק סמך ג', ואחר כך אם ירצה השם ובעזרת השם, על מנת להפיץ את החסידות עם כל מה שהחסידות יכולה לפעול, על דעת כל כבוד קדושת אדמו"רנו נשיאנו מי הבעל שם טוב הקדוש עד הרבה, ונסביר אחרי שנוכל, אחרי שנקרא. וזהו לא זז מחבב עד שקרא עמי חולה. והנה יש עוד מדרגה חמישית שלמעלה, גם מבחינת מעיין חתום הנעל, שהוא בחינת עץ החיים כנעל, דהיינו למעלה גם בחינת חי החיים חולה. והעניין הוא כידוע דאור אין סוף עצמו, לא ייתכן לומר בו גם לשון סתימה דקול סתימין או לשון חי החיים, וכאי גבנה, שהרי עצמותו ממש הוא בתכלית הפשיטות, שלא ייפול שם עניין אילת, עילות כל העילות, או סתימו דקול סתימין, או להיות מקור לחיים, מאחר שאינו עדיין בבחינת גדר, השפעה לחוץ מעצמו כלל, וזהו כמו שהיה קודם הצמצום דקו חולה, שהיה אור אין סוף ממלא כל החלל חולה, כמו שכתוב בעץ חיים. וזהו וזהו למעלה גם מתאר העילה, שזהו שמי השמיים לא יחלקלו הוא, וגם לא שיער בעצמו. רק שנייה. רק רגע. פשוט יש המון עניינים בבת אחת. לא שיער בעצמו בכוח עדיין מה שעתיד לצמצם את עצמו חולה. ולשון הגמרא הוא מאמר קודם שנברא ונאצל היה הוא ושמו בלבד כידוע. מי שנכנס עכשיו עם האיקסים, אמרתי לכם, אתם צריכים ללכת למישהו שינקה לכם את הטלפון, שלא ישתלטו לכם על הטלפון. ועל מדרגות אור עצמי לא ייתכן קריאת שמעיין חתום וסתום, כי הרי המעיין על כל פנים בגדר נביאה ממקורו, רק שהוא מעיין חתום, שנביאתו באלם וסתימות, והוא כשנובע בעצמותו שנקרא סתימה דקול סתימין דלת מחשבת פייסה שם כלל, רק אלוקים זולתך ועין לא ראתה לעולם הבא כנ"ל, שנקרא פנימיות העדן חי החיים חולה שהוא עץ חיים. אבל רק תזכרו את זה, פנימיות העדן זה העץ חיים, זה למעלה מגן עדן. אבל באור עצמותו ממש כמו שהוא, לא ייפול לשון נביאה גם בעצם שיקרא סתום, רק זהו כדמיון התהום עצמו כמו שהוא, כמו שאין ממנו נביאה נעלמת, גם כן חולה. והנה המשל עניין השפע דמעיין חתום הוא כמו מתהום שנובע כנל, כמו שיש מיש לעין כנל. והתאום עצמו הוא היש בעצם כמו שהוא תרם שיהיה ממנו נביא החולה. ולמעלה היינו בחינת יש האמיתי לבחינת עצמותו ממש תרם שנקרא סתימה דקול סתימים וחי החיים כנל ודי למבין. ומה שכתוב למעלה בפירוש מעיין חתום שהוא בחינת הנסתר שבעדן דיין לא ראת החולה שהוא העולם הבא שנאמר בו ונחיה לפניו ממש, דיינו בחינת יש האמיתי חולה. מקור הדקול החולה, כמו שכתוב בעולם הבא להנחילו הווה יש ממש והוא עץ החיים חולה. והרי כפי הנעל בחינת יש אמיתי למעלה הרבה מחיי העולם הבא נקרא חי החיים חולה.
העניין הוא, כל מה שעכשיו נקרא כנסת ישראל, מעיין חתום בבחינת נביאה בעצם כנל, הוא בחינת עין האמיתי שנובע בעצם מיש האמיתי, מקור הדקולה שהוא אור העצמות ממש, והעין הוא רק מה שיכול ניצוץ האלוקין, עשה בחינת בית קיבול, להכיר לאור על העצמות, שזה הוא נקרא מיש לעין, ועין הוא ונחיה לפניו בעולם הבא שהוא עדן הפנימי שנקרא עץ החיים כנל, אבל בחינת אור העצמות ממש כמו שהוא למעלה, הרבה מכל חיי העולם הבא, ויש דעולם הבא רק החצי מכתר חולה, וזה שכתוב בחצייה מלים האחרון חולה. וכך גזרו עומר דשעה בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, יותר גדול מכל חיי העולם הבא שנחיה לפניו, דמצווה עצמה בעולם הזה גדול מסחר מצווה לעולם הבא, וזהו פלא לכאורה. לפי הנעל יובן משום מה שהנשמה הנוקית תהיה בית קיבול לעולם הבא לחיל אור אין סוף כנעל, אין ערך. אין ערך למה שהמצווה בעולם הזה בית קיבול לבחינת עצמותו ממש ודל, די למבין. וזהו שאנו אומרים אין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא חולה, וזהו כל קומד האדם הכללי לפניך תשתחווה, והוא גם לימות המשיח שאפס בלתו חולה, לפי שאינו רק בחינת עץ החיים כנל ודי למבין. וזהו לא זז מחבבה עד שקרא אימי, דימי היינו בחינת שם אקיה דבינה שנקרא מעיין חתום וסתום הנעל, והוא פירוש אקיה אנה זמין להתגלות חולה, או אנה זמין להולדה חולה, והוא בחינת משיח שנאמר בו בני אתה אני היום ילדתיך חולה, והנה כאשר עלתה המלכות להיות בבחינת אחותי קלה קנה לנו רק בחלק השני, דה עדן שבא בגילוי בנער שיוצא להשקוט את הגן חולה, גן סדרים שנקרא גן נעול חולה מבואר למעלה שגל זה הוא, המפסיק בין עצם פנימיות העדן ובין אור הזרוע ממנו בגן חולה, פירוש גל נעול. נעילה זו באה כדי שיוכל להיות גלוי האלם כמו גל עיניי והביט החולה, אבל מעיין חתום חתום לעולם הבא כנל, והוא כנל במשל התאום שנביאתו באלם בלתי בו בנחלים לעולם רק לעולם הבא יתגלה, ולבזהו פירוש אהיה אנה זמין להתגלה כמו שכתוב נחיה לפניו שהוא כמו עץ החיים חולה, והיינו בחינת משיח שכארץ בלבנון נזכה, ועל זה אמר בני אני בני ילדתיך מבינה דאקי, שזה דכתיב בבריחו דמורה חולה מבחינת חיי דחיי, כמו שכתוב מאמר אחר בפירוש עד יעבור עמך השם שהיה זה, שהוא הווי הבחינת דיבור בבינה דאצילות, כך עד יעבור דלעתיד לבוא בבינה דשם אקי, שיעלה למעלה מן הער הסתום, והוא נקרא מעיין חתום, וזה שכתוב בנער יעבור וברגל. לעתיד לבוא שם נשמחה בו ממש, וכמו שכתוב ונחיה לפניו ממש, והוא העולם הבא כנל, וזהו שנקרא אימי כמו שכתוב באתרה שיתרה לו אימו חולה ביום חתונתו בזמן מתן תורה שהוא שם אקי הראשון, וביום שמחת ליבו היינו בימות המשיח לעולם הבא שהוא אשר אהיה, כמו שכתוב עם זוקנית ממש, והוא מה שכל נשמה תהיה בית קיבול לחיל אור עצמות אור אינסוף ברוך הוא. כמו שכתוב ונחיה לפניו כנל ודי למבין, וזהו עניין אבן מעשו הבונים שהם אבא ואימא שבנו בניין המלכות מן צלע דמי שלוקה כחולה, והיינו כאשר המלכות בגלות ב-70 שרים זמן רב בלא תורה ועבודה, כשנפלה סוכת דוד חולה בעוצם החושך בתכלית האסתר חולה, שאז נקרא כדרותא דצפרא, הולכים בחושך יאיר אור גדול להם, וכמו שכתוב לא יהיה לך השמש חולה, השם יאיר בעצמו לאור עולם, והוא עליית השלישית במלכות שתהיה לראש פינה, וכשתתעלה לקבל מעצמו אור אין סוף שבכתר הכללי, שהוא בחינת אקי השני הנעל, שהוא בחינת ימות המשיח בעולם הבא כנעל ודל,
ובאמת, לפי ענן בעניין תשובה ומעשים טובים בעולם הזה, שגדול יותר מכל חיי העולם הבא, שהוא מגיע מבחינת העצמות ממש, שלמעלה מהרה אטומי יש לעין בעולם הבא ותחיית המתים כולה. הרי יש עוד עלייה רביעית לכנסת ישראל, שלמעלה מאשר מחבבה לקרות עמי כולה, וכמאמר עתידים צדיקים שאמרו לפניהם קדוש, כמו בקדושה עצמי ממש כולה ודל. וזה עומד השם הייתה זאת, בחינת המלכות דמישלו ככה, שנקרא הוויה, בעלותה על ידי תשובה ומעשים טובים, בעולם הזה נפלא גם מכל חיי עולם הבא, משום דסחר מצווה, מצווה עצמה כנל ודל. והנה אם כל ענל יובן, והנה אם כל ענל יובן, בתוספת ביור עניין המאמר דבינה יתרה ניתנה באישה חולה, אף על פי שמישלו ככה זאת, והוא כנל בפירוש, בזאת דווקא יבוא אהרון אל הקודש, ולא בזה כולי דיינו גם לא בזה, זה עולם הבא דכתיב, ואמר ביום ארו, הנה אלוקנו זה לנוכח, וכמו שכתוב, ונחיה לפניו כולי, אלא דווקא בזאת יבוא אל הקודש עצמי ממש, והוא על ידי תשובה ומעשים טובים בעולם הזה, דווקא, שאין זה רק, ביטול רצון זר לגמרי, מכל וכל, דבעלי תשובה שהיה בחושך גדול בעומק רד הקליפה בשאול תחתית, ויצא משם על ידי בחייה במר נפשו, מעומק הלב ביותר, שמגיע למעלה לבחינת עומק רום ביותר, כמו ממעמקים, קראתיך ומן המצר קראתי, חולי ענני במרחב, עצמותו ממש למעלה מחיי עולם הבד, התשובה קדמה לעולם חולי, וחוזר לקדמותו ממש בעולם הבא, הוא בכלל בריאה על כל פנים, כמאמר ביוד נברא עולם הבא, שנאמר ביוד כיצור חולה, על כן אי אפשר, אין, אי אפשר, אין, על כן אי אפשר, אין זולתך לחיי העולם הבא, כנעל, על כן העולם הבא אינו רק אלף השביעי לבד, הוא כמאמר וו אלפי שני, ועל מהווחת חרוב כולה, ומה שכתוב נחיה לפניו היינו אלף השביעי לבד, שהוא יום השבת הכללי שכולו שבת, אבל יום שכולו ארוך שכולו טוב היינו לאחר כך, בלי גבול. זהו פירוש במרחב די יוד כי די עולם הבא, שהוא בחינת עצמותו ממש כמו שאור אין סוף למעלה ולמטה, עד אין קץ כולה. כך, במרחב עצמותו שנקרא עומק רום אין שיעור חולה, וזהו דווקא על ידי תשובה ממעמקים בעולם הזה דווקא, והוא גם כן עניין מעשים טובים בעולם הזה דווקא, שהוא עניין המצווה עצמה שהיא כלי להכיל כל בחינת מרחב העצמות דאור אין סוף ברוך הוא של מעלה מערתו, מי יש לעין בעולם הבא כנל, בעניין שכר מצווה מצווה עצמה דווקא, ולזה לא גזרו אומר רק על שני דברים, הללו תשובה ומעשים טובים בעולם הזה, דווקא אף על פי שחיי עולם הבא שכר המצווה, אבל המצוות עצמן למעלה משכרן כנן, וזהו תכלית חוכמה תשובה ומעשים טובים, פירוש תכליתו של חוכמה הקדומה שבעצמות העדן העליון, דעין לא ראתה אלוקים זולתך, יעשה לעולם הבא אינו רק התשובה ומעשים טובים שבעולם הזה, דווקא שהוא בחינת שלמות תכלית דעולם הבא, מטעם הנעל בפירוש מת השם הייתה זאת נפלאת חולה, וזהו בזאת דווקא שהוא קבלת עול מלכות שמיים במעשים טובים ותשובה ויראת חטא לבד יבוא אל קודש העצמות שלמעלה מחיי העולם הבא ולא בזה דה עולם הבא גם כן שאינו רק אור אפס קצה הוא רק מה שתחיל הנשמה לקבל חולה כנל ודל ואיינו גם כן מה שדוד היה מחבר תורה של מעלה בקודש הבריך הוא כנל כי נפש דוד הוא בחינת בנדה בריאה שבגלות באסתר שמעשו הבונים חולה הדוד הגדיל לחבר תורה של מעלה תכלית חוכמה חולה על ידי תשובה חולה, וזהו עניין בינה יתרה שבאישה בחינת בן דבריה סוכת דוד הנופלת הנעל, יותר מבאיש הרי קראה אימי ואחותי חולה, ופירוש בינה יתרה זאת, היינו עניין אהיה אשר אהיה דיינו יותר מחיי עולם הבא כנל ודל, אך הנה עדיין יש להבין בעניין בינה יתרה דאישה חולה, שזהו על ידי שבע מצוות דרבנן דווקא כנל ברכות, ועם תשובה ומעשים טובים בעולם הזה, זהו בזאת יבוא אל הקודש כנל. למה דווקא בשבע מצוות דרבנן נקרא בינה יתרה, שעל זה אמר ואיבן את הצלח חולה, ועוד דמשמע דבינה יתרה ניתנה באישה יותר מבאיש חולה, היינו בכל שלוש מדרגות דלא זז מחבבה חולה,
והוא ביתי ואחותי, ומי שאין שלוש עליות במלכות כנל באורך, וזה אי אפשר לומר בעניין הפסוק די ונשם את הצלע דקאי בחווה, דמי שלוקח על הזאת תיקרא אישה חולה, ולא ביתי ואחותי, כמו שכתוב, ומי חולה. טוב, זה פרק מתוק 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 מדבש, ממש. פרק נפלא מאוד מאוד, רק תכף נראה איפה כל החברים שלנו. משום מה, נכנסו מעט מאוד היום, רק רגע ברשותכם. רגע, לא שלחתי גם את זה, לא שלחתי את זה. בסדר. אז ברוכים הבאים לכולם, וערב טוב, אמנם השעה מאוחרת, אבל אין כמו ללמוד עכשיו חסידות, זה בדיוק הזמן הכי נכון, שיכולה להגן על ערב טוב, ברוכים הבאים, אשריכם, אשריכם ישראל. טוב. הסבר לפרק סמך ג' בעזרת השם יתברך. וזהו. רגע שנייה. למה לא קיבלו קישור? שנייה. כתבו לי שלא קיבלו קישור. רק רגע. פה אין קישור. מה הולך פה? אה, מה הולך פה? תדע, עכשיו אני רואה בסך, להעביר את הקישור. אחד, שתיים, שלוש. תודה, בזכותכם אני רואה שמשום מה הייתה תקלה וזה לא עדה, עכשיו העברתי. טוב, תודה, תודה. תודה, עכשיו אני רואה שזה לא פורסם בקבוצה המתה. רק שנייה מצלצל אליי. אנחנו לומדים פרך סמך ג' בפרך סמך ג' בדרך חיים, גמר אמצעי קודש הקודשים. וזהו לא זב מחבבת שקרא אימי, אז אמרנו שיש שלוש דרגות במלכות של עליית המלכות, אחד זה ביתי, אחד זה אחותי קלה ואחד זה אימי. אז למדנו על ביתי ואחותי בפרקים הקודמים וקצת על אימי, ועכשיו כל הפרק יהיה על אימי. מה זה אימי פה? עכשיו, דהנה יש עוד מדרגה חמישית שלמעלה גם ממעיין חתום, אז אתמול למדנו מה זה מעיין חתום, אז יש שהוא בחינת עץ החיים כנל, אז מי זה המדרגה החמישית שזה יהיה, תכף תראו, אור אין סוף, אז המעיין חתום, מעיין חתום זה העץ חיים, אז אמרנו אתמול, לימד אותנו אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, שמעיין חתום זה, מעיין חתום זה עולם, זה עדן, ועדן זה עולם הבא.
ועכשיו נראה על דרגה של למעלה מזה, ומי זה יהיה, מי זה יהיה, זה יהיה עצמות, עצמות אורנסוף. דהיינו למעלה גם בחינת חי החיים, אז יש בחינת חיים, ויש בחינת חי החיים. והעניין הוא כידוע דאורנסוף עצמו לא ייתכן לומר בו גם לשון סתימה דקול סתימין או לשון חי החיים וכי גבנה. אז אורנסוף עצמו, אורנסוף עצמו הוא למעלה. יפה. יפה, כל הכבוד. אז אורן סוף עצמו הוא למעלה מדרגה אפילו של סתימה דקול סתימין, ואפילו מדרגה של חי, חי החיים וכו', ערב טוב ובשורות טובות לכל עם ישראל. וכי גבנה, שהרי עצמותו ממש הוא בתכלית הפשיטות, שלא ייפול שם עניין עילות, כל העילות או סתימו דקול סתימין. זאת אומרת, כל הדרגות האלה של סתימה דקול סתימין וחי החיים ועילת כל העילות וסתימו דקול סתימין, כל זה יפה, יפה, כל זה לא שייך, כל זה לא שייך בעצמות אורנסוף, כל זה דרגות שלמטה מעצמות אורנסוף. או להיות מקור לחיים אחר שאינו עדיין בחינת גדר השפעה לחוץ, מעצמו כלל. וזהו כמו שהיה קודם הצמצום דקו. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? הקדוש ברוך הוא היה אורן סוף, ואחרי זה הוא עשה צמצום, ואחרי זה לתוך הצמצום, לתוך החלל, הוא החליף קו. אז פה אורן סוף זה כמו שהיה קודם הצמצום דקו, לפני שהיה קו. שהיה אורן סוף ממלא כל החלל, כמו שהיה אורן סוף, זה אורן סוף. וכמו שכתוב בעץ חיים וזהו למעלה גם מתיארה אילאה, תיארה אילאה זה בכתר, שזהו שמי השמיים לא יחלחלו, גם לא שיער בעצמו בכוח עדיין מה שעתיד לצמצם. לא שיער בעצמו בכוח עדיין מה שעתיד לצמצם את עצמו חולה. זאת אומרת, האורן סוף הוא היה בבחינה כזאת, שבאופן שאפילו עדיין, כל כך לפני, שאפילו עדיין לא עלה במחשבה שלו לצמצם את עצמו. ובלשון הגמרא הוא מאמר, קודם שנברא ונאצל היה הוא ושמו כידוע. ועל מדרגת אורה עצמית לא ייתכן קריאת שם מעיין חתום וסתום. זאת אומרת, כל הדרגות האלו, מעיין חתום, גל נעול, כל זה אחרי כבר שיש את הבריאה, את האצילות וכולי, אבל כל זה לפני זה. אבל זאת אומרת שבאור העצמי לא שייך שום דבר, שום גדר כשהוא. כל מה שיש איזשהו גדר, חי החיים, סתימה דקול סתימין, מעיין חתום, כל זה יבוא רק אחרי שיהיה את הצמצום. כי הרי המעיין על כל פנים בגדר נביאה ממקורו, רק שהוא מעיין חתום שנביאתו באלם וסתימות. והוא כשנובע בעצמותו שנקרא סתימה דקול סתימין, אז יש בחינה שנקרא מעיין חתום, שהוא שם, הנביאה שלו היא באלם, והוא נובע בעצמותו, אז זה נקרא סתימה דקול סתימין דלת, מה שבת פייס הכלל, שם, כלל. רק אלוקים זולתך ועין לא ראתה לעולם הבא,
עין לא ראתה אלוהים זולתך, כנ"ל, שנקרא פנימיות העדן חי החיים, כמו שהוא עץ החיים. אז מה זה פנימיות העדן, שזה חי החיים, זה עץ החיים, אבל כשמדברים על אינסוף, זה למעלה מזה בהרבה. וזה מה שיהיה כתוב עכשיו. אבל באור עצמותו, באור שהוא הוציא ממנו, אבל זה אור אינסוף, לא בעצמות ומהות, באור אינסוף שהוא הוציא, כמו שהוא לא ייפול לשון נביאה גם בעצם, שיקרא סתום, רק זהו כדמיון התאום עצמו, כמו שהוא חולה, שאין ממנו נביאה נעלמת גם כן חולה. דהנה, והנה המשל לעניין השפע דמיין חתונו כמו מתאום שנובע כנל, וזהו כמו מיש לעין כנל, והתאום עצמו הוא היש בעצם כמו שהוא תרם שיהיה ממנו נביאה, ולמעלה היינו בחינת יש האמיתי, דבחינת עצמותו ממש, תרם שנקרא סתימה דקול סתימים וחי חיים כנל ודל. אז יש כמה דרגות, יש מה שזה אורן סוף ברוך הוא בפני עצמו, והרבה הרבה למטה מזה, רק אחרי הצמצום, למרות שבלגבינו זה דרגות מאוד גבוהות, שזה בקטר, זה סתימה דקול סתימים וחי החיים וכו'. חי החיים זה המעיין חתום, וזה פנימיות העדן, ברוך השם, ברוכים הבאים. ומה שכתוב למעלה בפירוש מעיין חתום, אני חושב שאנחנו נעצור פה להיום, אנחנו נעצור פה להיום, ומחר אנחנו, לא מחר, במחר זה טניה, אם יוצא את שם. אז אתם לא עייפים כבר 10:50, רוצים להמשיך? טוב, נמשיך. ומה שכתוב למעלה בפירוש מעיין חתום, שהוא בחינת הנסתר שבעדן, אז מעיין חתום זה הנסתר שבעדן, שזה שווה חי החיים וזה שווה עולם הבא, דעין לא ראתה חולה שהוא העולם הבא. אז מה זה עולם הבא? עולם הבא, תרשמו לכם, עולם הבא שווה הנסתר, הפנימיות הנסתר, פנימיות הנסתר שבעדן, זה עולם הבא. עולם הבא שווה פנימיות הנסתר שבעדן. אז זה ברור שאור אינסוף זה הרבה, הרבה למעלה מזה. שנאמר בו ונחיה לפניו ממש, היות ונחיה לפניו ממש. ומה זה? העולם הבא זה תחיית המתים. אז זה הנסתר שבעדן. ונחיה לפניו ממש, דיינו בחינת יש האמיתי, ולמקור הדקולה. אז אמרנו אתמול, מי שזוכר, יש האמיתי. מה זה יש האמיתי? זה ייחודה הילאה. שהקדוש ברוך הוא יש ואנחנו עין. הקדוש ברוך הוא יש האמיתי, מקור הדקולה, הוא מקור להכל. וכמו שכתוב בעולם הבא, להנחיל אוהבה יש ממש. אז מה יקרה בעולם הבא? שהקדוש ברוך הוא ינחיל לנו יש. אז שימו לב, את זה אמרנו אתמול, אבל עכשיו אנחנו חוזרים על זה. הרי יש אמיתי זה הקדוש ברוך הוא, והוא נסתר. הוא ברא אותנו יש מאין, ובתוך היש מאין הזה הוא נתן לנו שני יש. יש אחד שזה הנפש האלוקית, יש אחד שזה הנפש הבהמית. כל העבודה והמאמץ והעבודה הקשה ביותר זה לבטל את הישות שלנו, של הנפש הבהמית. ואז אם על ידי החוכמה שזה ביטול, ברגע שאנחנו מגיעים לביטול ועובדים את השם יתברך, אז אנחנו נגיע לעולם הבא שזה יש האמיתי ונחיה לפניו, ואז בגלל הביטול אנחנו נקבל את הלהנחיל אוהבה יש.
הבנו? כל העניין הוא לבטל את היש בשביל להנחיל אוהבה יש ממש. כולם הבינו או שצריכים הסבר לזה? טוב. והוא עץ החיים, רק שנייה, בבקשה, ברשותכם. והוא עץ החיים, אז מה יקרה? להנחיל אהבה יש, זה עץ החיים. והרי עץ החיים זה פנימיות, עדן, הנסתר שבעדן. והרי כפי הנעל בחינת יש האמיתי, למעלה הרבה מחיי העולם הבא, הנקרא חי החיים. אז היש האמיתי מזה, היש האמיתי זה הקדוש ברוך הוא. אז הוא הרבה למעלה מחיי העולם הבא, נקרא חי החיים. כולי. העניין הוא דכל מה שעכשיו נקראת כנסת ישראל, מעיין חתום בבחינת נביאה בעצם כנעל, ובחינת עין האמיתי שנובע בעצם מיש אמיתי מקור הדכולה, שהוא אור העצמות ממש, ועין הוא רק מה שכל הניצוץ האלוקי נעשה בבחינת בית קיבול, להכיל לאור העצמות, שזהו נקרא מיש לעין. והיינו בניחה לפנה בעולם הבא, שזהו העדן הפנימי שנקרא עץ החיים כנעל. אבל בחינת אור העצמות ממש כמו שהוא למעלה, הרבה מכל חיי עולם הבא, ויש די עולם הבא רק החצי מקטר כולה, זה שכתום בחצי ים אל הים האחרון כולה, ולכך גזרו עומר דשעה ב... דשעה בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה יותר גדול מכל חיי עולם הבא, שנחיה לפניו למצווה עצמה בעולם הזה גדול מסחר מצווה לעולם הבא. וזהו פלא לכאורה, לפי הנעל יובן משום, זה מה שהנשמה האלוקית תהיה בית קיבול לעולם הבא, להכיר לנו לסוף כנעל. יופי, מה הולך פה? אז דבר מאוד מאוד פשוט להסביר פה, שהנקודה העיקרית בכל הקטע הזה היא, שהנשמה שלנו על ידי תורה ומצוות ועל ידי תשובה היא נהפכת לכלי, היא נהפכת לעולם בית קיבול לעולם הבא. אמת מארץ תצמח, ואם תיקחו את הפסוק הזה אמת מארץ תצמח, אפשר לסדר את זה בסדר אחר שוב יצא אמת מארץ תצמח. האותיות שיש בפסוק הזה יכול לצאת פעמיים אמת מארץ תצמח בצורות שונות. מה זה אמת? עולם האמת שלך, שזה עולם הבא, מארץ יצמח. אז מה אתה עושה פה על ידי תורה ומצוות ותשובה ומעשים טובים? אתה עושה על עם הנשמה שלך בית קיבול להכיל את האור אינסוף. ולכן בתחיית המתים נוכל להכיל את את האור אינסוף, על ידי מה? על ידי התורה ומצוות, תשובה, צדקה, תפילה שעשינו פה, והנה אני חוזר טיפה למעלה, שכל ניצוץ האלוקי, שזה הנשמה שלנו, נעשה בחינת בית קיבול להכין לאור העצמות, ומה יקרה לעתיד לבוא? נקרא מיש לעין, שימו לב, כל פעם הכיוון הוא מעין ליש, קדוש ברוך הוא ברא אותנו מעין ליש, אבל פה שאנחנו נהפכים לכלי קיבול, הניצוץ האלוקי, הנשמה שלנו, היא נהפכת לכלי קיבול, לקלוט את האור אינסוף הזה, יש מאין. הפוך, ויש מאין. האם עד כאן כולם הבינו? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה, יש מאין, והעבודה שלנו, היא להפוך את היש לעין.
כולם הבינו, ואז מה נוצר? נוצרנו כלי קיבול לקבל מתי? בתחיית המתים את אור אין סוף, להכיל את אור אין סוף, שהנשמה אלוקית תהיה בית קיבול לעולם הבא להכיל אור אין סוף. האם כולם עושים את זה על ידי תורה ומצוות? כי התורה והמצוות זה הקדוש ברוך הוא, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. התורה והמצוות והתשובה והתפילה והצדקה זה האלוקות. הרי מה זה שכר מצווה מצווה? שכר מצווה מצווה זה שהמצווה היא הקדוש ברוך הוא, והשכר שלה הוא שאתה נהיה דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא פה. כשאתה מניח תפילין, אז אתה עושה כלי בית קיבול בנשמה שלך לעולם הבא להכיל אור אין סוף. האם כולם? עכשיו אנחנו בעשייה, זה העשייה שלנו, אנחנו בסוף העשייה. האם כולם הבינו? עכשיו, מי זה על ידי... נכון. להכיל אור אין סוף כנ"ל, אין ערך למה שהמצווה בעולם הזה, בית קיבול לבחינת עצמותו ממש, ודי להבין. טוב, אז פה נעצור, כיוון שגם הגענו לשעה וגם מכאן הגענו לקטע חדש. אז שיהיה לכולם כל הברכות, כל הישועות, אך טוב וחסד, כל ימי חייכם, תעלו מעלה-מעלה בגשמיות וברוך ניות, והקדוש ברוך הוא ברחמיו וחסדיו יגאל את כל עמו ישראל, תכף ומיד, ממש עכשיו, וישחרר ברחמיו העצומים את כל השבויים, בריאים ושלמים, ברוך השם כבר ארבע שוחררו, וגם יחזיר את כל החיילים בריאים ושלמים וכל הפצועים בריאים ושלמים. ויהיה לכולם בנך היום זונה רביכה. ויהיה לכולם מי שלא נשוי שיזכה להתחתן, ומי שאין לו ילדים שיזכה שיהיה לו ילדים, ומי שיש לו ילדים שיהיה לו נחת חסידים מהילדים. כולם יהיה שלום בית מושלם. פגש מתברוך ניות בשמחה ש... של מצווה בתארתה, וכל הילדים יעשו נחת רוח חסידי וכיבוד אב ואם להורים שלהם. אך טוב וחסד כל ימי חייכם, כל טוב שלכם.